أعزائي المشاهدين، أسعد الله مساءكم وأهلا ومرحبا بكم في هذا اللقاء الجديد من برنامج ما وراء الأحداث. الأوضاع في منطقة قطاع غزة هو موضوع حلقة اليوم من برنامج ما وراء الأحداث. 5 سنوات على سيطرة حركة حماس على الأوضاع في منطقة قطاع غزة بعد الانقلاب عام 2007. الموضوع الذي سنناقشه مع الكولونيل آفي شاليف، نائب رئيس مديرية الارتباط والتنسيق في حاجز إيرز ورئيس فرع الاقتصاد. مساء الخير. שלום. آفي، ما هي صورة الوضع اليوم في منطقة قطاع غزة؟ במישור האזרחי והכלכלי, אני חושב שבשנים האחרונות יש התפתחות אזרחית מאוד חיובית ברצועת עזה. ממשלת ישראל אימצה מדיניות אזרחית מרחיבה לפני בדיוק שנתיים, ביוני 2010. המדיניות הזאת כללה הרחבה של תנועות במעברים אל רצועת עזה, ואפשרות לייצוא וייבוא של סחורות בהיקפים מאוד משמעותיים. ואני חושב שהתוצאות מדברות בעד עצמם. בשנתיים האחרונות, צמיחת התוצר ברצועת עזה, התוצר גדל מעבר ל-40%. האבטלה נמצאת בשיעור הנמוך ביותר בעשור האחרון, בסביבות ה-28-29%, וישנן התפתחויות כלכליות מאוד חיוביות. يعني في تحسن في الاقتصاد الفلسطيني رغم أن غزة لا تصدر إلى الخارج. ישנו ייצוא מרצועת עזה לשווקים בחו"ל. ממשלת ישראל קיבלה החלטה לאפשר בצורה הדרגתית את הייצוא מרצועת עזה לשווקים בחו"ל, ובשנתיים האחרונות מתקיים יתרות עזתיות לשווקים באירופה, בשוק האירופי ובמזרח התיכון, באזור. לדוגמה, תוצרת חקלאית, עגבניות, עגבניות שרי, פלפלים, פרחים. רק בשנה האחרונה הייתה שנה מאוד טובה בייצוא הפרחים. למעלה מ10 מיליון פרחים יוצאו לאירופה. מנהלת התיאום והקישור בעזה, אנחנו מסייעים לייצוא הזה. אנחנו נמצאים בקשר הדוק עם החקלאים ועם האגודות החקלאיות שפועלות לייצוא, ואנחנו מסייעים להם להוציא את הייצוא הזה דרך ישראל לשווקים בחו"ל. رغم القيود الأمنية والأوضاع الأمنية في منطقة قطاع غزة ومحيط القطاع، هل هنالك تسهيلات ملموسة للسكان هذه الأيام؟ אין ספק שיש שינוי מאוד מהותי במדיניות האזרחית כלפי רצועת עזה. תסתכל רק על התנועות במעבר ארז. בשנה האחרונה, ב-2011, עברו שם למעלה מ-80,000 תנועות. 80,000 אנשים עברו, חצו ונכנסו, וזה לעומת פחות משליש ב-2009. כלומר, אתה רואה התקדמות הדרגתית ומאוד משמעותית בהיקף התנועות. מדובר בעשרות אלפי סוחרים, עשרות אלפי חולים ומלווים שיוצאים לטיפולים רפואיים בישראל, ביהודה ושומרון, בירדן, בחו"ל. תנועות של גורמים שונים שיוצאים למפגשים בישראל. אין ספק שיש פה שינוי מאוד מהותי. هل التغيير هو تم بعد تنفيذ صفقة جلعاد شاليت الإفراج عن جلعاد شاليت، أم أن التغيير كان مخطط له من قبل وهو مستمر؟ השינוי הוא בשנתיים האחרונות. אם אתה מסתכל על הנתונים, אתה רואה שינוי מאוד מהותי. בימים אלו אנחנו נערכים לחידוש ביקורי הכלואים. ביקורי הכלואים של משפחות כלואים ברצועת עזה שיוצאים לביקורים בבתי כלא בישראל. גם זה חלק מההתפתחויות שיש בימים האחרונים. ולכן אני חושב שאפשר באמת להצביע על שינוי מאוד מהותי. بالنسبة لهذه التسهيلات في مجال التصدير، ذكرت هنالك تسمح بتصدير كميات ضئيلة فقط. ماذا بالنسبة للتصدير إلى الضفة الغربية مثلا؟ תראה, המדיניות הישראלית והמדיניות של ממשלת ישראל כלפי כל סוגיית הייצוא היא מאוד ברורה. ממשלת ישראל קיבלה החלטה לאפשר באופן הדרגתי את הייצוא לשווקים וליהודה ושומרון. כבר עתה בשנה האחרונה יש ייצוא של כל מיני סחורות ליהודה ושומרון. זה מאושר בצורה הדרגתית. אבל אני חושב שהמסר שלנו לממשלת חמאס הוא מאוד ברור בהקשר הזה. יש פה סוגיות ביטחוניות ושיקולי ביטחון מאוד ברורים. ממשלת חמאס וחמאס חייבת לבחור מה היא רוצה לייצא לישראל. האם היא רוצה טרור לישראל,
או סחורות. בינתיים ההחלטה של החמאס ברצועה היא לייצא טרור. אנחנו עדים מדי יום לירי של רקטות, פצמ"רים, פצצות מרגמה, ירי צלפים, וברור לחלוטין שההחלטה שלהם היא לייצא טרור. אבל ברגע שהמדיניות הזאת וההחלטה הזאת תיפסק, אני חושב שיהיה ניתן לבחון את המשך סוגיית הייצוא בהיקפים הרבה יותר גדולים. حركة حماس لا تفهم مصلحة الفلسطينيين وأوضاعهم الاقتصادية هناك؟ אני חושב שהחמאס מבינה והיא צריכה להכריע כאן לאיזה כיוון היא הולכת. היא חייבת לקבל את האחריות בהקשר הזה של גורם שלטוני שאחראי על המצב ברצועת עזה, ואנחנו מבחינתנו רואים בחמאס את הגוף האחראי השולט ברצועת עזה, והוא אחראי בעצם על המציאות הביטחונית שם. الفلسطينيين يتحدثون عن قيود اليوم للفلسطينيين في قطاع غزة، مثلا في مجال الصحة، في مجال التعليم. مثلا الصحة يقولون ليس كل من مريض يسمح له بالدخول إلى إسرائيل. חסן, מאות רבות של תושבי עזה יוצאים מדי יום לטיפולים רפואיים בישראל, ביהודה ושומרון, בירדן. הם תמיד מקבלים עדיפות במעבר ארז הם תמיד עוברים ראשונים, והטיפול בהם הוא רגיש ומיוחד, כי אנחנו מבינים את הסוגיות ההומניטריות המאוד רגישות האלה. צריך להגיד גם שברצועת עזה יש אפשרות לטפל בחולים, ואלפי חולים גם יוצאים לטיפולים רפואיים דרך רפיח למצרים, כך שישראל היא רק אופציה אחת. نعم، وبالنسبة لمسألة التعليم هنالك المئات بل الآلاف من طلبة قطاع غزة محرومون من الدخول إلى الضفة الغربية لمواصلة دراستهم هناك. זו סוגיה באמת מדינית שבשלב זה אין בה שינוי. מתקיימים דיונים והערכות מצב בסוגיה הזאת של יציאת סטודנטים או תלמידים ביהודה ושומרון. בשלב זה המדיניות היא ללא שינוי. لا يسمح لأحد يعني بمعنى ولا هنالك قلائل فقط. מדובר באמת בודדים בסוגיות מאוד מיוחדות, סוגיות הומניטריות, הכשרות מאוד מסוימות שיוצאים ליהודה ושומרון, אבל בהחלט לא בהיקפים של אלפים. وبالنسبة للصحة אין ספק שבנושא הבריאות יש מאות רבות שיוצאים לטיפולים רפואיים בישראל. יכול להגיד לך שיש לך דוגמאות שאנחנו מטפלים בהם באופן אישי, מסביב לשעון, חולים, ילדים, אנשים שנפגעים בתאונות עבודה, בכל שעות היום והלילה שמגיעים למעבר ארז באמבולנס, ואנחנו יוצאים למעבר לקבל אותם, ובעצם לאפשר את המעבר הזה לאמבולנסים ישראלים, ואת התיאום אל מול בתי החולים בישראל זה מתבצע, ויש מאות רבות כאלה מדי יום. لكن كل ذلك يتبع القيود الأمنية. תראה, אם תסתכל על הדוחות שמתפרסמים, אפילו על ידי ארגון הבריאות העולמי, אתה תראה ש-95-97% מכל הפניות שמופנות אלינו מאושרות. ולכן אנחנו מאוד רגישים, והתוצאות מדברות בעד עצמם. כמעט ואין דוגמאות של אנשים שאינם מורשים לעבור ולקבל טיפולים רפואיים בישראל. نعم، داخل قطاع غزة إسرائيل ليست لها علاقة مباشرة، أو أنتم كمديرية الارتباط والتنسيق ليست لكم أي علاقات مباشرة مع حركة حماس، الكل يدار عن طريق السلطة الفلسطينية في رام الله. נכון. هذا صحيح؟ נכון, אנחנו נמצאים בקשר מאוד הדוק עם נציגי הרשות הפלסטינית. החמאס הוא ארגון טרור, הוא לא רוצה להכיר בישראל, הוא חרט על דגלו לנסות להשמיד את ישראל, ולכן הקשר בינינו הוא לא קיים. אבל הוא מתקיים בצורה מאוד הדוקה אל מול נציגי הרשות הפלסטינית, שחלקם גם נמצאים ברצועת עזה.